אהלן אנשים, כן. אז עומרי כאן. אני עכשיו בפרק של מיינקראפט פילים. ואת האמת שדודה שלי ביקשה ממני שאני אסביר איך עושים אמ, כל הדברים במיינקראפט. אז מי שיש לו בעיה בהורדה או משהו אני אתן לו מדריך. אבל מי שיש לו את זה והכל מסודר, אז בואו נתחיל. אוקיי, זה השם. זה השם שעומד להוביל אתכם. אתם יכולים לבחור, אני יכול גם לבחור סתם שם, פשוט לשנות אותו. זה מה שמיוחד במשחק. אבל זה רק אם אתה פרוץ. זה פרוץ. אבל יש לי גם מקורי. אבל ניכנס לשחקן שהוא לא מקורי. קראפט. מיסטר דיב קראפט. כן. ואז אתם פשוט נכנסים. זה אולי יתקין לכם, זה הפעם הראשונה. כנסו לסינגל פלייר, ויצרתי סרבר. אז כן, זה הסרבר, וכאן אני עומד להסביר לכם. אני אלמד אתכם את כל השיטות שיש. לא, אני אנסה להתחיל מאפס. דבר ראשון, הדבר הכי חשוב, זה עצים. עצים זה הדבר הכי חשוב שצריכים, כי בשביל עצים צריכים כל דבר. כן, עכשיו בואו אני אלמד אתכם. יש את ההליכה הרגילה. מלא דברים שיחסית נראה לי לא יודעים את זה. יש את ההליכה הרגילה, אבל אם לוחצים פעמיים על W, פשוט מתקדם במהירות יותר. אז אתם יכולים לקפוץ. גם נגיד שבקפיצה זה הרבה יותר מהיר. יש לכם כאן את האוכל. האוכל זה דבר גם שמאוד חשוב. האוכל, אם הוא נגמר לכם, אתם מתחילים להיפגע. בשביל שלא להיפגע, אתם צריכים לאכול. מה שאני לא ראיתי באף מדריך בכלל, שמסביר בכלל למתחילים. בכלל לא ראיתי אף מדריך שמסביר למתחילים. כולם פשוט ישר מדברים על survival וכל הדברים האלה. אז אוקיי, אני אומר אתכם, רגע, בואו ננסה לרצוח את זאת בעיה. אפשר פשוט להרביץ לדברים, פשוט ככה, תראו, אתם לא עושים ככה, נותנים מכה, לוחצים על זה ארוך עד שזה נשבר, אוקיי? אני אומר אתכם אחרי זה גם דברים קצת טיפה ליותר מתקדמים. אז בואו אני אומר אתכם איך עושים דברים שמאוד חשובים להתקדמות המשחק. דבר ראשון, ה-workbench. ה-workbench זה דבר שצריכים אותו ממש. יש כאן את הקראפטינג. יש כאן, זה הבן אדם שאתה נמצא. זה כל בן אדם שעושה שחקן, ככה הוא נראה. כאן זה מגן, שאני אומר אתכם עוד מעט, שיהיה לי איירון, אולי אני אעשה מגן. אבל בינתיים בואו נתחיל עם הווד, אוקיי? הווד, תראו, אם אתם לוחצים על מקש ימני, פשוט לוקח אותו לחצי. אז אפשר פשוט לשים ולקחת. לקחתי 24 נגיד. את השש שאני לא צריך. אני רק מראה לכם דוגמה. אז עכשיו לוקחים, עושים עם מקש ימני, מכה. אוקיי, טעות. ואז יצא לכם קראפטינג טייבל. קראפטינג טייבל זה כמו הקראפטינג הקטן, רק שהוא הרבה יותר גדול. אוקיי? בואו אני אראה לכם ככה. ואז פשוט נותן לנו את זה. אוקיי? יש את הקראפטינג. כמו שאתם רואים, כאן יש 3 על 3 וכאן יש 2 על 2, שזה כלום. לא, קריפר. כן. כפי שכרגע ראיתם, יש מפלצות גם. אני חושב שאני אוציא את המפלצות כרגע, כדי שלא כל שנייה קריפר פשוט יבוא ופוצץ אותי. אז עוד פעם, 1, 2, 3, 4. זה עוד שנייה, אני אסביר לכם איך עושים את זה. עכשיו, הדבר הראשון שצריכים זה סטיק. אני הכנתי. לוקחים את ה-wooden planks, אם שכחתי להגיד, אז יוצא wooden planks, שזה הדבר שדי, זה מה שמשתמשים בו יותר. עושים ככה, עם המקש ימני כאן וכאן, וזה נותן לכם סטיק. אוקיי? עם הסטיק אפשר לעשות כל מיני דברים. עכשיו, אני צריך לחצוב, נגיד, הנה. עכשיו אני יורד טיפה עליה, אני רוצה להשיג קצת אבנים. אבן זה הרבה יותר טוב מעץ. הנה אבן. עכשיו תראו, זה לוקח לי מלא זמן לשבור את זה. אין לי עצבים עכשיו לשבור. אז מה אני עושה? אני עושה ככה. לוקח את זה ועושה ככה. יש כמה כאלה. אז רגע, טעות. שים 2 סטיקים ו3 ככה. יש כמה כאלה. יש כזה ששובר עצים. כזה ששובר אדמה. זה אדמה.
זה אבן, וזה, עזבו אתכם, זה בינתיים אתם לא כל כך צריכים את זה. תשברו את האבן. תשבור גם כאן. ותיקחו בערך איזה 19 ככה. אנחנו נצטרך די הרבה. לבית שלנו. עכשיו אני חושב, עוד מעט אני מרגיש שיהיה לילה, אז עדיף שקודם אני אבנה את הבית ואז אני אסביר לכם. וידאו קונטרולס, אוקיי. אם אתם רוצים אני אסביר לכם גם בדיוק מה כל דבר עושה אחרי זה. אוקיי. תשברו את זה, זה דבר שמאוד אתם צריכים. עם היד. לקחתי, כן. עכשיו תראו. בואו נחפש איזה בית חמוד. זה יכול להיות בית חמוד, אבל... זה הדבר שרציתי הבא לדבר עליו. קול. לא קואל, קול. תראו. קול זה כמו אבן. ככה שומרים את זה. אוקיי? אבל קודם, יש מכמה, נכון, פיקקס, זה פיקקס. זה שובר עצים. ככה קוראים לזה, אני אקרא לזה פיקקס. אז את הפיקקס אין רק של wood, שזה עץ. יש גם, אם אתם עושים ככה, ככה, אז יש גם של קאבלסטון. שקאבלסטון זה הרבה יותר חזק וגם הרבה יותר עמיד. אז אתם לוקחים את הקאבלסטון, ויכולים ככה לשבור. אתם רואים? ואז אתם מקבלים קול. אתם רואים? קול, נכון? לא קואל. אנשים מתבלבלים ואומרים קואל, זה לא קואל, זה קול. שתדעו את זה, שלא תצאו ילדים לא חכמים במיוחד. אוקיי. תקראו, וואו, מצאתי די הרבה קול. אני מצטער אם לא רואים. שנייה, גם אני אישית לא רואה. אחרי שיהיה הרבה, זה עד שאני אגיע לדברים כאילו שממש תצליחו כבר לדעת לבד. אז אני אנסה, אוקיי. אני די מפחד מהמערות כאן, כי בתחילת הדרך זה לא כל כך חכם להסתובב במערות. אני אישית ממליץ לסגור. אוקיי, בואו נסגור גם כאן. אוקיי, נעלה עוד קומה. עכשיו רגע, עדיף לעשות כאן איזה... לא, עם היד. עכשיו אני אומר לכם עוד משהו. עכשיו אנחנו צריכים דלת. איך יוצרים דלת? לוקחים wooden planks, עושים ככה. שזה די דומה לדלת. כאילו, רוב הדברים שעושים זה די דומה לדברים שיש אותם במציאות. וככה. אוקיי? עכשיו רגע, אני אצור לעצמי גם. הנה. עכשיו אני אצור לעצמי. שוול. שוול זה חופר אדמה יותר מהר. זה הרבה יותר מהר מהיד. הנה, תסתכלו על היד, תסתכלו על השוול, אוקיי? שתדעו. רק שתדעו, כל סרטון יהיה בערך איזה רבע שעה, כי יש לי איזו תוכנה שפשוט נותנת לי רק לרבע שעה. זהו את האמת, ככה אני צריך לסגור. כאן יש זה, אז אני די מפחד. בוא ניקח עוד 1, 2, לא הרבה. עכשיו אני אומר לכם גם דברים די שימושיים שאתם צריכים לעשות. אוקיי, עכשיו יש די חושך, אני מקווה שאתם רואים. אז תראו מה אתם עושים. אתם זוכרים את הקול? קול זה לא רק, זה לא סתם, זה גם, תשימו, תראו, קול, תיקחו. וזה גם טורץ', טורץ' זה אורות. רואים? פשוט נותן אור לחדר, זה ממש טוב. כשאם אני אלך למערות, אז הרבה יותר קל. עוד משהו, אנחנו צריכים גם פרנס. פרנס זה מחמם, מחמם תנור, סליחה. אנחנו עושים ככה. ויצא פרנס. ואוקיי, יצא לנו פרנס, שזה דבר טוב. עכשיו עוד משהו, עוד משהו, אתם לוקחים 8 wooden planks, עושים כמוני בדיוק. תחזרו אחריי.
ויצא לכם צ'סט. צ'סט זה מאוד טוב. צ'סט, יש דברים שאתם לא צריכים, אתם שמים. זה הרבה יותר קל. עכשיו תראו למה זה עושה. עכשיו יש לי נכון, הרגתי תרנגול, אז יצא לי מזה תרנגול. אז אני שם עצים. אני יכול גם לשים קול, אבל בשביל תרנגול אחד אני לא צריך. עכשיו תראו. יש גם כבשים, יש כמעט כל חיה שנראה לי יש. לא, חוץ מקנגר, וואו. יש כאן הרבה קול. אני חושב שאני אקח. כן, את האמת שאני מציע אישית לא לצאת כמוני בלילה. אוי. תעשו את זה על נורמל. אני אוהב את זה על נורמל. אני לא פחדן כל כך. וואו, יש כאן די הרבה מפלצות. הנה, אתם רואים, יש כאן סקלטון, שסקלטון, הצעה שלי, בהתחלה תהיו על פיספול, אבל אחרי זה תהיו על נורמל. אוקיי? אז אני אלמד אתכם עוד משהו. יש עוד משהו שקוראים לזה, שהרבה יותר מעצבן להרביץ למישהו עם היד. נכון? אם אתה מרביץ לו, אתה מוריד לו רק איזה חצי לב, משהו כזה. אז אתה שם אחד כזה, ושתיים כאלה, ואתה מקבל חרב. חרב הרבה יותר חזקה. אני אראה לכם אחרי זה. אבל עוד משהו, שבטח, אם אתם יחסית ילדים די קטנים, אני אישית לא אוהב את זה. תצאו מהמשחק, כנסו לדבר הזה, ותרדו למטה. אוקיי? תרדו, עד שתמצאו אנגלית. ויש כאן שחקן יחיד, ותסתכלו, אז רושם לכם לפיד, פחם, מקל, אתם רואים? מקוש עץ, אבן, מקוש אבן, הבנתם? אני אישית לא אוהב את זה, אבל כאילו, אני לא אריב איתכם על זה שתשימו את זה. זה ילדים קטנים, כן, אני מציע שתעשו את זה. יש לי עכשיו אוכל, אני חושב שאני עומד גם לצאת להילחם ביום הראשון שלי, כדי להראות לכם איך אני נלחם. הצעה שלי, אם אתם מתחילים, אל תצאו להילחם. אבל בגלל שאין לי מה לעשות בפרק הזה, פשוט נראה לי להילחם טיפלה. וואו. כן. לכל אחד יש את הכוח המיוחד שלו. לקריפר הוא מתפוצץ. וואו, יש כאן הרבה מפלצות. לא, אימאלה. כן, אז כפי שאתם רואים, בימים הראשונים לא כדאי לצאת. כי הנה, כבר בימים הראשונים ועוד שנייה רצחו אותי. אם אני לא הייתי טוב, אז פשוט היו רוצחים אותי. הבעיה היא שאני צריך שיהיה בוקר כבר. צריך להוציא אחד ולרצוח אותה. הוא נתקע בפנים. שיט, יש גם סקלטון בשם. לא, אימא'לה. שיט. אוקיי, רצחתי את כולם. יש לי זה לפעמים שפשוט המחבר נלחץ לבד. אתם רואים, ואז הוא מביא את זה. יש עוד משהו מגניב, שזה אני נראה לי אתן, בעצם לא. הנה, קריפר. קריפר, בור. לא, תתרחקו ממנו, תראו מה. יש שיטה, אתם נותנים לו מכת האמת והולכים אחורה. הוא פשוט בא להתפוצץ, ואז שאתם הולכים אחורה ומתרחקים ממנו, עוד כמה צעדים, אז הוא פשוט לא יתקוף אתכם. הוא לא יתפוצץ, כאילו. אין אוכל כאן, זה בעיה מאוד בעייתית. אוקיי. למד אתכם לעשות עוד משהו, שקוראים לזה צ'ארקול. שיט! לא יתפוצץ בבית. ראיתם? ככה משחקים, נגדם. אוקיי? בום, סגרתי את הדלת. תסגרו תמיד את הדלת, לא כמוני. אני אומר אתכם עכשיו איך עושים צ'ארקול. אתם לוקחים ווד רגיל, ושמים אותו ככה. אוקיי? ואז זה הופך להיות צ'ארקול. צ'ארקול זה כמו קול, סליחה. צ'ארקול, הנה אתם רואים, זה נראה כמו קול, לא זוכר. שרחתי כבר. וזה גם אותו דבר, זה פשוט עץ לא אמיתי. אז זהו, מקווה שנהנתם. ונתראה בפרק הבא.